שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם. היום אנחנו נדבר על טלפון שיומי מי 4. הטלפון הזה סופק לי, אני מזכיר לכם, על ידי חנות, רשת חנויות צ'יינפון, שכל הפרטים שלהם נמצאים מתחת לסרטון, ואת הטלפון הזה כמובן ניתן לקנות גם שם. עכשיו, הסקירה חברים תהיה מקוצרת, למה? כי אני נמצא תחת עומס פשוט לא נורמלי. מבחינת סקירות, מבחינת מוצרים, יש מלא אנבוקסינגים שכבר צולמו ואתם עדיין לא ראיתם אותם כי אני צריך לערוך אותם. כנה לגבי הסקירות, אז אני ככה אנסה לעשות את הסקירה הזאת כמה שיותר קצרה, אבל עדיין שאתם תבינו הכל לגבי המכשיר. אנחנו כרגיל נתחיל עם העיצוב. המכשיר בנוי ממתכת, כל המסגרת שלו, כל השלד שלו בנוי ממתכת, מאחורה ומקדימה כמובן שזה פלסטיק או פלסטיק עם זכוכית, משהו כזה. מלמעלה יש לנו פה רמקול, חיישן תאורה, מצלמה קדמית. מלמטה יש לנו כפתורים, כפתורי מגע, לא כפתור מכני, וגם יש לנו מנורה של התראות שעליה אני אחזור עוד יותר מאוחר. פה יש לנו USB, רמקול, מצלמה אחורית 13 מגה פיקסל, לוגו של שיומי, מדבקות שאפשר להוריד, אבל אני לא מוריד כי זה לא הטלפון שלי. כניסה לאוזניות אינפרה אדום וכפתור הדלקה וכפתורי ווליום, הכל רגיל, בנייה מושלמת. מכסה אחורית לא יורד, אי אפשר פה להחליף מצלמה וגם אי אפשר להרחיב זיכרון אחסון, שזה דרך אגב אחד החסרונות היחידים שיש במכשיר הזה. את המפרט של הטלפון אנחנו כרגיל נבדוק באפליקציית אנטוטו. אז אנחנו רואים שיש פה אנדרואיד 4.4, מעבד סנאפדרגון 801, כרטיס מסך אדרנו 330, רזולוציית מסך פול HD, מצלמה 13 מגה פיקסל, זיכרון רם 3 ג'יגה, לא 2, 3 ג'יגה, וזה יצא עוד ב-2014. 16 ג'יגה זיכרון אחסון, יש פה חיישנים למיניהם, בדרך בקשר לחיישנים, וי-פיי, בלוטוס, GPS, קליטה, עובדים פשוט בצורה מושלמת. קליטה עובדת פה דרך אגב יותר טוב מהמכשיר שיש לי, ג'יאו F2. לפעמים אני יושב בעבודה במשרד וג'יאו F2 לא קולט אינטרנט, אוקיי? קולט בקושי שיחות, והמכשיר הזה קולט כאילו אני נמצא באיזשהו שדה פתוח עם שתי אנטנות שנמצאות לידי, קולט פשוט נפלא. אז חבר'ה, הקליטה פה ממש טובה, מי שחשובה לו הקליטה, יש פה קליטה איכותית ומצוינת. מה זה? כן, נגמרת לי הסוללה. ולגבי הבנצ'מרקים, בואו נראה כמה הוא מקבל בבנצ'מרקים השונים. באנטוטו הוא מקבל כמעט 45,000. ננמרק 2, כמעט 60 FPS. אפיק ציטדל מקבל 55 FPS עם רזולוציות פול HD ובאיכות אולטרה היי קוואליטי, תשימו לב, תוצאה מאוד מאוד יפה. בעת המבחן שהוא עשה הטלפון קצת התחמם, אבל זה לא פלא, הוא בנוי ממתכת, עם המפרט כל כך עצבני, עם המעבד כל כך חזק, עם כרטיס מסך כל כך חזק, כל טלפון שבנוי ממתכת כמובן קצת התחמם כשמעמיסים עליו. יש לנו פה מסך 5 אינץ' ברזולוציות פול HD, צפיפות פיקסלים 441, המסך עשוי בטכנולוגיית OGS ו-IPS ומיוצר על ידי שרק, ככה לפחות טוענים חלק מהאתרים. אני לא התעמקתי במידע הזה, מה שכן, אני כן התעמקתי במסך עצמו והמסך פשוט וואו. בואו תראו בעצמכם, המסך הזה בקלות יכול להתמודד עם כל מכשיר על שיצא יחד עם המכשיר הזה, כמו LG G3, גלקסי 5, סוני אקספיריה Z3, נראה לי אם אני לא טועה. בואו תראו איזה איכות, כמה שאתם יכולים להתרשם דרך המצלמה שלי. פה אולי פחות רואים, אבל פה אתם תראו איזה צבעים, איזה חדות, לא רואים פיקסלים בכלל. אני כבר ממש שמתי את הפלאפון על המצלמה ואתם לא תראו פה שום פיקסל, התמונה באמת כיפית, טובה ואיכותית. אם אני אראה את המסך הזה למישהו, בחיים לא תגידו שזה טלפון סיני שעולה היום 1800 שקל, או שבאינטרנט הוא עולה סביב $350, משהו כזה. ככה אתם רואים את הצבעים. מסך פשוט מדהים, אחד הדברים הכי טובים שיש בטלפון הזה זה המסך. ואם אנחנו כבר התחלנו לעבור בין התמונות, אז בואו ישר נגיד לכם, GPS עובד פה, וואו, תוך שניות הוא נתפס, תוך שניות נינה ללוויינים, תפס לי פה 16 לוויינים, תוך כדי נסיעה, לא, בחוץ, איפה שאתם לא תהיו, הוא תמיד תופס לוויינים, אין שום בעיה, זה כמו, לא כמו טלפונים עם מעבדי MTK, שלחלק מהטלפונים יש GPS טוב, לחלק פחות טוב. פה זה מעבד של סנאפדרגון, GPS ממש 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 טוב.
ואם אנחנו כבר פה, אני עוד אראה לכם עוד דבר אחד על סוללה. סוללה פה באמת 3000 מיליאמפר, יום אחד מחזיק בקלות, ואני לא מדבר אתכם על 8 שעות עבודה, מהבוקר עד ממש עד הערב, עד 8-9 בערב, אחרי שאני משחק איתו, אחרי שאני משתמש ב-GPS, אחרי שאני גולש באינטרנט ועונה לכם, הצופים, דרך יוטיוב, דרך פייסבוק, אני עונה לכם כמעט כל יום רצוף, ועדיין אני חוזר הביתה עם 20-30%, שזה מצוין. באנטוטו, הסוללה שלו מקבלת 5,000, אבל לפי דעתי בפועל התוצאה שלו אמורה להיות יותר גבוהה. לא יודע למה יצא פה ציון כזה בינוני, לפי דעתי הוא היה אמור להיות פה איפשהו למעלה, אבל זה ההתרשמות שלי. עכשיו חברים, אני רוצה לדבר איתכם על אנדרואיד שמותקן פה. יש לנו פה אנדרואיד 4.4, והגרסת אנדרואיד היא מוי, מה שנקרא רום של אנדרואיד נקרא מוי. מה זה מוי? מוי זה פיתוח הבלעדי של שיומי, שזה הופך את המכשירים שלהם באמת לא כל כך טובים, כי אתם יודעים, לרוב המכשירים יש את אותו מפרט. מה שבפועל עושה את ההבדל זה אותו מערכת הפעלה, שהיא די דומה למערכת הפעלה של אייפון. העתיקיות פה נראות כמו באייפון, הקופי פסט גם כן פה נראה כמו באייפון, הרבה דברים פה נראים כמו באייפון, אבל זה עדיין אנדרואיד, זה עדיין מערכת הפעלה פתוחה. יש פה המון הגדרות, אתם אפילו יכולים להגדיר באיזה צבע תהיה המנורה כשאתם מקבלים שיחה שלא נענתה. אתם יכולים להגדיר שזה יהיה בצבע אדום, ירוק, כחול, צהוב, כל הצבעים שאתם רוצים. יש לכם פה מלא הגדרות. מבחינת עברית, פה בדגם, במכשיר הזה ספציפית, יש פה תרגום חלקי. למה אני מתכוון? אני כבר אראה לכם. הנה אני נכנס להגדרות, פה ושם אתם רואים יש לי משפטים, יש לי מילים באנגלית. עכשיו, איזה גרסת מוי יש כאן? אני כבר הראיתי את זה באנבוקסינג, נראה לכם את זה עוד פעם. יש פה גרסת מוי 16.3.3, עדיף, אני ממליץ לכם, מי שיקנה את הטלפון הזה או יקבל מאינטרנט, עדיף להחליף את זה לגרסה אחרת. למה? כי ספציפית בגרסה הזאת, כל פעם שאתם, כמעט כל פעם שאתם נכנסים לכל אפליקציה, אתם מקבלים פרסום, חלון עם פרסומת, לא משנה לאיזה אפליקציה, וואטסאפ, פייסבוק, יש לי פה פשוט פרסומות מובנות בתוך האנדרואיד, כי מי שעשה את האנדרואיד הזה החליט קצת לעשות כסף מהצד, ובצורה כזאת הוא מרוויח. אוקיי, אז אם אתם תקנו את המכשיר הזה או תקבלו מאינטרנט או לא יודע מה, פשוט תחליפו את הרום, יש מלא מדריכים באינטרנט איך לעשות את זה. אני לא אעשה את זה כי זה המכשיר הזה לא שלי, לא בא לי לשבור את המכשיר ואז לשלם עליו 1,800 שקל. אבל בגדול, אנדרואיד פה יחד עם הפרסומות עדיין טוב, לא נתקע, לא שום דבר, אין פה שום רמז לאיטיות, פשוט מדהים. אפשר לפתוח פה מלא אפליקציות, לעבור ביניהם בקלות. אוקיי, בקלות, ממש תענוג. מבחינת האנדרואיד פשוט תענוג, 9 מתוך 10, ולמה 9? בגלל הפרסומות שיש ספציפית במכשיר הזה. המצלמה, כמו שכבר אמרתי לכם, היא 13 מגפיקסל של סוני, גם מקדימה גם מאחורה המצלמות הן של סוני, גם מקדימה גם מאחורה יש פוקוס ידני. ומה שמיוחד במצלמות האלה, חוץ מהאיכות הטובה, את התמונות אתם תוכלו לראות בסוף הסרטון, גם סרטונים, גם תמונות, שיש פה כמה הגדרות מעניינות. קודם כל יש פה פילטרים כמו באינסטגרם, שזה דווקא לא פחות מעניין, אוקיי, זה יש במלא אפליקציות. משהו יותר מעניין כאן, מה שאני אהבתי, שיש פה אופציה שנקראת ריפוקוס. מה זה אומר? בואו נדליק את האופציה הזאת. אם אני מצלם שתי אובייקטים שנמצאים במרחק של פחות ממטר מהמצלמה, בואו נצלם תמונה, אחרי שאני אצלם את התמונה אני אוכל לבחור על מה יהיה הפוקוס. נחמד ביותר, וזה עובד. עכשיו אני אראה לכם, זה צילם את התמונה, אני עובר לתמונה, זאת התמונה שלי. עכשיו אני רוצה להחליט איפה יהיה הפוקוס, אז אני לוחץ פה, הפוקוס כאן. אני רוצה שהפוקוס יהיה על שלט, אתם רואים? הפוקוס על שלט. אני רוצה שהפוקוס יהיה על קופסה, לא על שלט. הפוקוס כרגע על קופסה ולא על שלט. כמו שאתם רואים, הפוקוס מהשלט נעלם, ואם אני עוד פעם מלחץ על שלט, פוקוס חזר לשלט. נחמד, נחמד מאוד. אם אתם צילמתם תמונה ואתם לא יודעים מה אתם רוצים לעשות, או שאתם צילמתם תמונה אחת ואתם רוצים לראות איך היא תראה ככה, ככה וככה, לעשות כל מיני אפקטים. בקיצור, מצלמות טובות. מצלמת וידאו מצלמת פה 720p ב-120fps, זה יוצא הילוך איטי, ממש איטי. וכמובן היא מצלמת ברזולוציית Full HD וגם 2K, שזה 2053x1450, יכול להיות טיפה טעיתי במספרים. מצלמה קדמית מצלמת ב-Full HD רגיל. מצלמה ממש ממש איכותית, אתם תראו בסוף הסרטון, כמו שאמרתי לכם, את כל מה שצילמתי וכל מה שעשיתי. לסיכום חברים, מה אני רוצה להגיד לכם? אני ניסיתי להיות הכי אובייקטיבי עם המכשיר הזה, במיוחד בגלל שיש לו מחיר יחסית גבוה למכשירים סינים, אני הייתי גם די קטנוני. אז ככה, לגבי החיסרונות, כמובן שאי אפשר להרחיב זיכרון ל-16 ג'יגה, זה אחד,
וזה לא טוב, למרות שאני מסתדר עם 16 ג'יגה, אבל יש כאלה שמורידים מלא מוזיקה, מלא משחקים, מלא סרטים, אז זה בעיה. וחיסרון השני ספציפית במכשיר הזה, זה הפרסומות שקופצות עם כל אפליקציה, שזה לא לעניין ולא נעים. אבל היתרונות שלו, היתרונות זה האיכות, זה העבודה היציבה, מצלמה, מסך, ביצועים, מפרט, וגם המחיר בסופו של דבר, אם אתם מסתכלים על מוצרים כמו LG, Samsung, גם המחיר פה כמובן משתלם, ולא צריך לרשום לי מתחת, אתם יכולים לרשום, אבל זה לא נכון שהמכשיר הזה פחות טוב מ-LG G3, כי קודם כל אתם לא נגעתם בשתי המכשירים האלה, אני בטוח שמי שרשם את זה לא נגע בשתי המכשירים האלה. ואם אתם חושבים ש-LG יותר טוב רק בגלל שזה LG או רק בגלל שזה Samsung או אייפון, אז כן, הפרסום עובד נהדר, אבל תאמינו לי שהמכשירים של שיומי ושל עוד כמה מותגים הסינים עומדים באותה שורה יחד עם כל המותגים הגדולים. וסתם עובדה מעניינת, שב-2014 שיומי מכרו יותר מכשירים מסמסונג בסין, וסין זה נחשב סוג שוק מאוד אובייקטיבי, מאוד מקצועי במרכאות, כי סינים מתים על אלקטרוניקה, הם מייצרים את הטלפונים האלה, מבינים בזה, והם קונים יותר שיומי מאשר סמסונג. אני חושב שזה אומר משהו, לפחות לפי דעתי. וזהו חברים, אז מי שמוכן להשקיע קצת יותר מהממוצע ביחס לכל השאר הטלפונים הסינים, כמובן יכול בראש שקט ללכת על המכשיר הזה, הוא ייהנה, יהיה לו כיף, ובאמת הוא יקבל מכשיר נהדר. מי שמחפש אופציות יותר זולות, אז שימשיך לחפש. וזהו חברים, תודה רבה לכם על הצפייה, תודה שצפיתם, תודה לכם על הסבלנות, תיכנסו לפורום של קונים בסין ולעמוד הפייסבוק, תודה רבה לכם, להתראות. חברים, המשחקים עובדים פה בכלל בצורה מושלמת, זה הכי מיותר להראות איך משחקים עובדים על טלפון כזה עם המפרט הזה. אני עכשיו משחק במודרן קומבט 5 האחרון, משחק נפלאפ. עכשיו חברים, להראות משחקים בטלפון כזה זה הכי מיותר שיש, כי כל המשחקים עובדים פה חלק. אני כרגע משחק במודרן קומבט 5, משחקים עובדים פה ממש טוב, ואתם גם יכולים להתרשם מהרמקול שדי מפריע לי לדבר, אני קצת אנמיך אותו, הוא לא הכי חזק, אבל הוא די, הוא ממוצע כזה בינוני. משחקים עובדים פה בקיצור חופשי, אספלט 8, GTA, מורטל קומבט החדש, בדקתי הכל, באמת שמשחקים עובדים פה פשוט כמו כאילו זה טלפון שיצא עכשיו עם מפרט הכי חזק.